תודה אדוני היושב ראש, ותודה גם על המאמצים שלך. אני אומר את זה בו בלי ציניות, אתה עושה עבודה טובה. אני חושב שוועדת חינוך היא גם דוגמה לאיכות בימים הקשים. ההחלטות פה, רוב ההחלטות מתקבלות בהסכמה רחבה, וכך צריך להיות, כי החינוך של הילדים שלנו, לא רק שלנו, של כלל ילדי ישראל, לא צריך להיות תלוי בקואליציה אופוזיציה, בטח לא בגחמות פוליטיות כאלה ואחרות. אני בוועדה הזאת כבר כמעט 5 שנים, אמרתי את זה כמה פעמים, שאני בעד בכלל לרדת מהסיפור של תשלומי ההורים. הסיפור הזה כל פעם חוזר לקראת שנת הלימודים. כל פעם מבטיחים, אוטוטו, אנחנו שנה הבאה נעשה תוכנית עבודה. תוכנית עבודה כמובן לא מגיעה, פה ושם מנסים קצת לעשות בסעיפים כאלה ואחרים, אבל המטרה האסטרטגית צריכה להיות שאם יש חוק חינוך חינם במדינת ישראל, אז זה חוק חינוך חינם. זה המטרה. תמיד אומרים שהילדים לא משלמים על המעשים של ההורים. אז הילדים לא צריכים להיפגע מרמת הכנסה של ההורים. זה הסיפור.